דמיינו את המצב הזה. הפעמון מצלצל, וכרגיל, אתם קמים ופונים לכיוון חדר המורים. בינתיים, בכיתה, אחד התלמידים ניגש למחשב, נכנס לחשבון האימייל הפרטי שנשאר פתוח, בין השאר, מגלה התלמיד דף ועליו סיסמאות פרטיות של מערכות בית הספר. הוא משתמש בסיסמאות אלה כדי להיכנס למערכות בית הספר, לשנות ציונים ולהפיץ בין התלמידים חומרים פרטיים ורגישים. נשמע כמו חלום בלהות, נכון? תתפלאו, אבל דברים כאלה מתרחשים במציאות. אז מה עושים? שלוש פעולות פשוטות. בחרו סיסמאות ארוכות וקשות לניחוש, ואל תעבירו את הסיסמאות לאיש. אפשר להשתמש באפליקציה לניהול סיסמאות. האפליקציה הזאת היא כמו כספת דיגיטלית לכל הסיסמאות שלכם. צריך לזכור רק סיסמה אחת. עושים שימוש באימות דו-שלבי בחשבונות שונים כמו אימייל ורשתות חברתיות. האימות מבקש הזדהות עם שני אלמנטים, סיסמה ומסרון, במידה וניתן, טביעת אצבע. כך, גם אם סיסמתכם נגנבה, הסיכוי להזדהות בשמכם נמוך מאוד. עזבתם את המחשב, התנתקו בצורה מסודרת מכל החשבונות הפתוחים ואל תשמרו סיסמאות בדפדפן. כדאי להישאר ערניים גם לאחר שעות הלימודים. סיימתם את יום העבודה, הגעתם הביתה, וראיתם מייל מעניין ובו הצעה לייעוץ מס חינם. לקבלת ייעוץ זה, התבקשתם ללחוץ על קישור ולהזין שם משתמש וסיסמה המאפשרים גישה לתלוש השכר. בפועל חוויתם מתקפת דיוג. פישינג. מישהו מנסה להטעות אתכם כדי להשיג גישה למידע רגיש, כמו שמות משתמש, סיסמאות או פרטי כרטיסי אשראי. איך? באמצעות התחזות לאתר או למקור לגיטימי. כיצד מתמודדים עם ניסיונות דיוג? נזהרים, הודעות אימייל ומסרונים עלולים להיות ניסיונות הונאה. אם לא בטוחים בנוגע למקור ההודעה, לא לוחצים על קישורים ולא מורידים קבצים אשר עלולים להכיל וירוסים ונוזקות. אם קרה אירוע חריג וקיים חשש לפגיעה במידע, אנא פנו בהקדם לגורם מוסמך. ככל שמטפלים בבעיה מהר יותר, יהיה הפתרון יעיל יותר.